כעת, בא לשמחה, בבקשה. וואו. אני לרוב לא, אני לרוב חצי מאלתר, אבל הפעם אני החלטתי שאני לא יכול שלא לקרוא מהכתב. כשהתחלתי פה לא הייתי עושה דבר כזה. מזדקנים קורה. אז ככה. אני רוצה להודות קודם כל לפרופסור רוט ולוועדה המארגנת ולמירי מלבז שראו לנכון להקדיש את המושב הזה לכבודי. אני ממש מתרגש בצורה בלתי רגילה, אני מקווה שאני אחזיק מעמד במהלך הדברים פה. אני מודה גם מעומק הלב קודם כל לחברי מזה הימים העשיתי חשוב 45 שנה, והיינו גם, ניסינו לערוך איזו חברותה בכתיבת הדוקטורט, החלפנו פרקים בזמנו, כשלשנינו לא היה מנחה, לכל אחד ממנו, מאיתנו היה מנחה לא פשוט, בוא נאמר, עם ובלי קשרי משפחה, ודי לחכימה. על ההרצאה הייתה ממש מדהימה כדרכך בקודש. טד, למרות היותו, בנוסף להיותו מנש בלתי רגיל, הוא גם חוקר בחסד עליון, בשקט, מחולל ומגלה מטמונים אדירים. אני מודה ל... איפה עליזה? מודה לעליזה, אין נחת, זה ממש כמו, לא יודע מה, כשהילד שלך עושה משהו, אני... לראות את התלמידה שלך עומדת ומרביצה הרצאה כזאת מנומקת ורהוטה ומשכנעת, וגם שהיא הוציאה את הדברים גם ממגדל השם לעולם המעשה, זה ממש משהו. ולגבי ההרצאה הממש מצוינת של דוקטור פיבור, אני תמיד אוהב לצאת מושבי כנסים עם הרגשה של צניעות וענווה וחוסר כדאיות וחוסר יכולת, וממש ככה אני יוצא, כי אני עוד זוכר את התדפיסים שהיינו מקבלים מפרויקט השו"ת על הנייר המתגלגל עם או המהדורה של ליידן, של כתב יד ליידן אחת, שבאמת היה מונח אצלך בחדר, נכון? עם התדפיסים האלה, אז אז עכשיו הכל ממוחשב, אז תודה באמת, באמת. אני מודה לבני המשפחה שלי ולחברים שהגיעו הבוקר להשתתף באירוע, ריגשתם אותי מאוד מאוד. יש פה אחד מחבריי הוותיקים ביותר שאנחנו מכירים מאז כיתה ג', אז באמת תודה. על כולם, אני מודה לבורא עולם על האישה שנתן עימדי, שעם כל התהפוכות ואתגרים שעברנו בדרך, תמיד הייתה למשענת ולמקור תמיכה והשראה בלתי נדלה, ושביחד זכינו בילדים למופת, מהם כבר אנו רואים את ניצני הדור הבא. עכשיו, על סף סיום של שלושה עשורים של הוראה ומחקר באוניברסיטת בר אילן, מטבע הדברים אני מתמלא בזכרונות ורגשות מגוונים, וגם כאן אני חייב לפתוח בדברי תודה. תודה לאוניברסיטת בר אילן שקלטה אותי ונתנה לי את ההזדמנות להגשים את החלום שלי ושל רעייתי, לחזור לארצנו, לקבוע בעד חיינו, וכמובן לפתח קריירה במחקר ובהוראה. במיוחד אני רוצה להבליט את חובי העמוק והבלתי ניתן לפירעון לידיד נפשי פרופסור דניאל שפרבר, שבלעדי מאמציו, עצותיו ותמיכתו, הניג'וזים שלו כשהייתי עוד בארצות הברית, במהלך השנים כל זה לא היה קורה. בנוסף, תודה מעומק הלב לעמיתים חברים שהיו לי במהלך השנים, לאחי סמך ולאחי עזר, בבואי לנווט את המים הלפעמים סוערים של החיים האקדמיים. במיוחד אני רוצה לציין את הפרופסורים יהושע שוורץ, בנצי רוזנפלד, יוסי טבורי, מאיר בר אילן, ג'ודי במל שוורץ, ולדקנים הפרופסורים אליעזר טאובר ואלי אסיס. ותודה מיוחדת, ואני אזכור לך איפה, רבקה, איפה את? עדיין פה? עזבה? אוקיי, היא פה. אוקיי. תודה מיוחדת לרכזת המחלקה האגדית, רבקה דגן, על עצותיה הכנות,
כל הזמן, תמיד לרבקה תמיד היה מה לומר ועצות לתת. כל מי שמכיר אותי יודע שהושפעתי רבות בתחומי פעילותי המחקרית על ידי שני אנשים בעיקר. פרופסור יצחק טברסקי, זכרונו לברכה, ויבדל לחיים טובים וארוכים, פרופסור חיים סולובייצ'יק, לצד מורי פרופסור ראובן בונפיל, שהכניסני למכמני תולדות יהודי איטליה. מפרופסור טברסקי למדתי שחוקר חייב לכבד את הרצף שבמורשת ישראל, את הקבוע בה ואת העקביות שבה שיש בשאלות היסוד ובהנחות היסוד השזורות ביהדות לעבר הדורות. הבנה זו היא המאפשרת הערכה שקולה של התמורות והשינויים הרבים שחלו בגוף היהדות במשך המאות ובמגוון הגלויות שבהן מצאו יהודים את עצמם. ההסתכלות הרגישה והמאוזנת הזאת היא עירבון בדוק וחיוני למניעת היסטוריזציה זולה ורדודה מחד ודוגמטיות טקסטואלית או פרשנות ההיסטורית מאידך. גישה זו מחייבת את החוקר לפרוס יריעה רחבה ככל שניתן, הן אופקית הן אנכית, בגיוס המקורות שאותם הוא מביא בחשבון בניתוחיו, וגם מידה חיונית של הענווה אינטלקטואלית מצד החוקר לאור מורכבות המשימה המחקרית. והתובנה הזאת, באמת, אני ניסיתי לא רק להיות נאמן לתובנה הזאת בעצמי וגם להקנות אותה לתלמידים שלי. פרופסור סולובייצ'יק לימדני עוד הנחת יסוד שאותה ניסיתי לחדד במחקריי במהלך השנים לאור כיוונים שהסתמנו מאז במחקר. אני מתכוון לעובדה שבחקר פרשנות המקורות הקדושים לעם ישראל וקל וחומר בהלכה, בה היה עיקר עיסוקי, חייב החוקר לכבד את יושרתם הדתית והאינטלקטואלית של אלה שעסקו בה, עיסוק שרבים מהם בעצמם כינו מלאכת שמיים. כך למשל, יראת ההוראה שהביאו פוסקים מאז חז"ל, אפילו אם לפעמים הגזימו, הייתה אמיתית, כי הרי באנשים מאמינים כעסקינם. כמובן, בניסיונותיהם להתמודד עם בעיות אקוטיות ולפעמים בקיומיות שעלו על הפרק, חידשו ואפילו היטו את מסלול נחל ההלכה לאפיקים חדשים ובלתי צפויים. אולם, הם תמיד פעלו מתוך אמונה שבדבר השם הם עוסקים על כל המשתמע מכך. זאת ועוד, אופיים של אותם אופקים חדשים שהתוו, הוגבלו ונקבעו על ידי נאמנות לטקסט ויכולתם של המקורות שעמדו לרשותם לשאת את הפירושים שביקשו לייחס להם. מי שטוען שעבור חכם ביניימי, בעל יושרה דתית ואינטלקטואלית, מקורות ההלכה היו לא יותר מחומר ביד היוצר, אינו אלא טועה. אגב, נקודה זו נכונה בהיסטוריוגרפיה בכלל. את יושרתם הדתית הבסיסית של אנשי ימי הביניים למדתי לא רק מחכמי ישראל. אישור לזה קיבלתי דווקא כשקראתי את הצוואה, למדתי את הצוואה הרוחנית של המלך יעקב, חיימי הראשון הכובש מלך ארגון. ידידו של הרמב"ן, ומי שמתואר על ידי היסטוריונים כסוג של סקפטיקן פרוטו-מקיבליאני. המלך יעקב אכן היה דמות מורכבת, מלאת סתירות, אבל הקריאה בצוואתו מגלה לנו שביסודו הוא היה איש נוצרי מאמין בכל ליבו, והאמת, מי שרוצה ללמוד מה זאת רוחניות נוצרית מוזמן בחום לקרוא. הנקודה היא שוודאי שהחוקר איננו חייב להיות איש דתי כדי לחקור עבר שבו האמונה הדתית שלטה בכיפה. הוא מוזמן וגם חייב לנתח את מקורותיו משלל זוויות, כלכלית, פסיכולוגית, הגותית, סוציולוגית ומה לא. אולם מחקריו לעולם לא יהיו אמינים אם הוא ילביש על נשואי מחקריו את השקפת עולמו, ויתעלם מהדרך שבה הוא תפס את עולמו וחלקל את צעדיו. אני מתוודא שלפני כמה שנים, אולי לא במפתיע, הבנתי ששני יסודות אלה עולים בקנה אחד ואולי נזונו, לא, באמת נזונו, מהביטים שונים במשנתו של מורי ורבי הרב סולובייצ'יק זצ"ל. אולם, בנימה אישית, יש היבט אחר שהיה חשוב לי במיוחד, והוא דרישתו של הרב לי אישית ולא רק, שיש להגדיר את התורה במובן הרחב ביותר של המילה, המילים שלו. אני הבנתי את הדברים כך שאפשר להיות חוקר מאמין בלי לוותר כהוא זה על יושרתו המחקרית המקצועית או על יושרתו הדתית. אין צורך לפחד משאלות ולא להיחפז לתת תשובות. מתחים ותהיות, שאלות וספקות תמיד יהיו. אולם, אין החוקר המאמין חייב למדר את חייו ולהפוך לאנוס כפול.
יותר מזה, מחקר אחראי מסוגל להעשיר את התורה ומרשה למרצה לגייס את התלהבותו הטבעית לתורה ולמרשת ישראל במובן הרחב יותר בהוראת התלמידה בלי לוותר על מקצועיתו. וכך ניסיתי לפעול בדרכי הצנועה. אני מטבעי מורה, אוקיי, עכשיו אני אגלה לכם סוד, וגם שחקן מתוסכל. אני הכי אהבתי, ועדיין הכי אוהב, לחלוק ידע עם סטודנטים. להשאיר את חייהם, או לנסות להשאיר את חייהם האינטלקטואליים ולגדול בעצמי מהשאלות המאתגרים שמציבים לי, יהיה נושא אשר יהיה יהודי הכללי. זאת הסיבה שאני תמיד ראיתי בהוראה במחלקה, ועוד יותר בקורסים ולימודי יסוד, לא סוג של עומס, אלא זכות צרופה. החודשים האחרונים הוכיחו כמה חשובה המשימה להקנות אוריינות יהודית איכותית ובלתי מוטה לכלל האוכלוסייה היהודית בארץ. חוסר שפה יהודית משותפת בחברה שלנו, הבורות היהודית המזעזעת שמאפיינת חלקים נרחבים בציבור לצד צרות אופקים מחרידה בחברה הדתית, אחראית במידה רצינית לאש הבוערת בתוך המחנה. אני מאמין בכל לב שהשעות הרבות בלימודי יסוד שאפשרו לי ומאפשרות או יאפשרו לכם הנשארים הזדמנות לתקן ולו במשהו את המצב הנוראי הזה ולהבטיח התפתחות של שיח יהודי מכובד, מכבד ומובן בציבור. לכן אנו בתור מחלקה חייבים להילחם נגד כל ניסיון לצמצם לימודי יסוד, בנפשנו הוא, תורה היא ולמוד, וללמד אנחנו צריכים. לסיום, אני מודה לכם שוב על המחווה היקרה והמרגשת הדמעות הזאת, ולמחלקה שאפשרה לי ללמוד וללמד, לכתול, לדבר, להכיר מקרוב ולעבוד, יחד עם אנשים מדהימים שהשאירו את חיי, ואני רוצה ברצוני לציין כאן שניים שהלכו מאיתנו לאחרונה, ושם זכיתי לרקום יחסי חברות ממש קרובים ואמיתיים, והכוונה לפרופסור דוד וייסה לבני ופרופסור חכם יוסף פאור, שניהם זכרונם לברכה. הזמן שלי בבר אילן דומה לי כרגע לבין השמשות של רבי יוסי. זה נכנס וזה יוצא ואי אפשר לעמוד עליו. אני מפלל לקדוש ברוך הוא לבריאות וכוח לקראת עלות השחר של היום החדש שלי יבקע אם ירצה השם בראשון ליולי. אני מאחל לכולכם המשך פעילות ובריאות ונחת ואושר ואושר. אם ירצה השם שייתן לי הקדוש ברוך הוא גם את החוכמה להשתמש בו בטובה. תודה רבה.